אז שלום חברים, כולם שומעים אותי, אני מקווה. מי שלא שומע, שפיק שם עדיין... לא, זה לא כובע של קאובוי. אז כן, לפני שאני מתחיל כל סיור, קודם כל אסביר מה זה הדבר הזה. זכור למה יש לי כובע כזה מגניב? שאל מי שיר את זה. חברים, אני אספן כובעים, אני מוכן לקחת, אבל אם זה שייך למישהו, אתם מוזמנים. רגע, בואו נראה כמה זה אף. קרוב. טוב, אז חברים, למה יש לי את הכובע הזה? זה סבל מסחרי שלך. סבל מסחרי, נכון. שיהיה אוויר, כי יש פה חורים לעברור. שלא תשכחו אותי אף פעם, אוקיי? את השם אפשר לשכוח, קוראים לי דניאל סיגלוב, אבל את הכובע קשה לשכוח, אבל יש לזה סיבה מאוד מאוד פרקטית. למי שלא מכיר. זה קצת שורק לנו שלי, מה עוזר? שומעים יותר טוב? אוקיי. חברים, זה כובע מאוד פרקטי. אני יכול לאחסן 6 כוסות בירה ועדיין שתי ידיים שלי תהיינה פנויות, זה מאוד שימושי בחיים. לאסוף מי גשם. לאסוף מי גשם גם אפשר. חברים, הסיבה שיש לי את זה, זה כי אני אספן כובעים בלתי נלאה. יש לי בבית מוזיאון משל עצמי, בערך 250 כובעים. חדר ענק, רק כובעים. כל הקירות, תקרה וכולי. יש סיפור אחרי כל כובע. יש, לא אחרי כל כובע, אחרי רבים מהם. בדרך כלל מביא להלביש על הקבוצה, אבל היום היו 150 רשומים, אמרתי, לא נביא את כל המוזיאון. הבאתי כמה בודדים רק בשביל עצמי, ועוד איזה אחד לעמית. עמית, הבאתי לך משהו לכבוד ל"ג בעומר. קרוב, קרוב, בוא אליי. בוא אליי. תוריד את הכובע לדקה, תסתובב אליי. מאחר ואסרו עלינו, תסתובב אליי. מאחר ואסרו עלינו לעשות מדורות, אז הבאתי לך פה מדורה על הראש. טוב, בסדר. נראה נפלא. טוב. ציון. זה חמוד מאוד. תכלס, מפה יש על האירוויזיון. טוב. בסדר. טוב, אז חברים, מי שרוצה לבקר, אני אראה, בשמחה אראה את המוזיאון כובעים שלי. עכשיו לענייננו. אז חברים, יש לנו היום שני סיורים מרתקים. הסיור הראשון התמקד במושבה הגרמנית וואדי ניסנס. נכיר קצת את ההיסטוריה של הקבוצה המאוד מעניינת הזאת ואיך היא השפיעה על ארץ ישראל, ואחר כך נבקר בוואדי ניסנס, קצת נהנה מהריחות וניחוחות של השוק, תוך כדי שנכיר את כל נושא הדו-קיום בחיפה. אבל אנחנו עכשיו חברים במושבה הגרמנית. מי הם הטמפלרים? מי הם אותם גרמנים? חברים, נעשה מסע אחורה בזמן לאמצע המאה ה-19. חברים, בתקופה הזאת קורים כל כך הרבה שינויים בעולם, שהקבוצה הזאת מחליטה שזה יכול להעיד על דבר אחד ויחיד: ישו המשיח עומד לחזור לארץ. מה צריך לעשות? להגיע לארץ ישראל, להקים כאן חברה למופת שתזרז את ביאת ישו המשיח. כך הם אכן עושים. מגיעים לכאן חברים, המושבה הראשונה שהם מקימים כאן בחיפה, הבניין הראשון שהם מקימים זה הבניין הזה. איזה בניין הם יקימו ראשון? קבוצה נוצרית? כמובן שאתם טועים. זה נקרא בית העם. נדבר בסוף על כנסייה. נדבר על כנסייה בסוף. זה בית העם. בית העם ששימש לאספות, בית ספר. הסגנון תמיד, אותו סגנון בנייה מאבן, קשתות, ותמיד מעל הדלת יופיע משפט שהכי קרוב לליבם של דרי הבית. אבל פה חברים, יש משפט מאוד יפה, עוד מעט ניגש לכניסה למוזיאון ותוכלו לראות את זה ממש. כתוב שם המשפט הבא, אולי מישהו פה יודע גרמנית: פרגסה איך דיין ג'רוזלם סובר דה מיינר רכטן פרגסה. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. רק מי שלא יודע גרמנית.
כן, קל לנחש, חברים. אוקיי, אז בכל בניין, במושבה הגרמנית, תמיד יהיה פסוק מהתנ"ך שהכי חשוב ויקר לליבם של, של אותה קבוצה. עכשיו חברים, הטמפלרים זה קבוצה קטנה, כמה מאות, הגיעו בהתחלה באמת בערך 200 איש, בסיאם הם היו 1,500 עד 2,000 איש בכל הארץ, אוקיי? קבוצה קטנטנה של אנשים. ההשפעה שלהם על הארץ, אי אפשר להתעלם ממנה. קודם כל, חברים, הם הביאו לארץ את המהפכה התעשייתית. קבוצה הקטנה הזאת שינתה את פני הארץ, הביאו לפה חקלאות מודרנית. מין סוסים מוזרים כאלה שקוראים להם טרקטור. הביאו לכאן את הרופא הראשון, מהנדסים. חברים, זה היה הרחוב המתוכנן הראשון בארץ. במשך כמה עשרות שנים זה היה הרחוב הכי רחב בארץ, 30 מטר רוחב. לא היה כדבר הזה בארץ ישראל. הביאו לכאן תעשייה, שעוד מעט נדבר עליה, תעשייה מודרנית, חקלאות מודרנית, תחבורה. פה בדיוק מאחורה, אני פשוט משתדל כמה שפחות ללכת אלא ליהנות מהצל, אבל כאן מאחורה יש עוד בניין, בית הספר הראשון למורי דרך בארץ ישראל, אוקיי? ואחר כך הפך לבית ספר לאחיות, אבל בית הספר הראשון למורי דרך. שתראו, תבינו כמה... איפה היה בית הספר? אם תכנסי לסמטה פה, עוד בינינו לבין בית החייל, יש פה ממש סמטה קטנה, את תראי את הבניין בקצה הרחוב. אוקיי? על יד ה... כן. 1872, אם אני לא טועה זאת השנה, בית הספר הראשון למורי דרך. זה פשוט מורי דרך נורא אוהבים את האינפורמציה הזאת. נכון? טוב. אז חברים, אנחנו נתחיל טיול לאורך המושבה, לכל אורכה, ונעצור ליד הבתים הכי מעניינים. אז בואו נתחיל ללכת. בואו תנסה להעביר לפינה אחרת, יש עד. אוקיי. בואו נעשה... את שמה, אם זה משתובב בבית, אני שומע את אותה הרצאות. אוקיי. תוך כדי, זה מה שאני עושה. אני שומע הרצאות, אז חברים, הטמפלרים, התבקשתי להגיד איכן השתכנו הטמפלרים בארץ. אז המושבה הראשונה הייתה כאן, בהמשך הוקמה אחת ביפו, במקום קבוצה של כת אמריקאית שהתיישבה ביפו. הם החליפו אותם, אחר כך היו שרונה. בסוף המאה ה-19? שרונה, וכן. זה אמצע, יותר קרוב לאמצע, זה ממש הדור הראשון. שני המנהיגים הגדולים, הופמן והרדג, דוד הרדג וכריסטוף הופמן, הם מנהיגי הקהילה מגרמניה, הגיעו לכאן עם הרבה אהבה לעשות חברה למופת, רק שאחרי זמן קצר שניהם הסתכסכו אחד עם השני. אחד מהם, הופמן, עבר ליפו והקים את המושבה שם. אז זה היה הדור הראשון של ארבע המושבות של חיפה, יפו, שרונה וירושלים. הדור השני כבר הקים את וילהלמה, בעטרות, ובגליל את אלוני אבא, ולדהיים, בית לחם הגלילית, שברח להשם הגרמני שלה. ירושלים זה במושבה הגרמנית? כן. יש הנחה למי שנולד פה בשכונה? הנחה? אני כאן נולדתי. אה, כן? יפה. בעצם לא היו שלוש דירות? מה זה? של הטמפלרים היו שלוש דירות, לא? שלושה דורות, כן, עוד פעם, תלוי שלושה דורות. אתה דיברת עד השניים. הדור השלישי זה כבר עולם אחר לצורך העניין. כן. חברים, אתם יכולים לראות את בניין דגון. מכאן הוא פחות מפריע לנו בעין, אבל זה נבחר להיות אחד הבניינים הכי מכוערים בארץ. מבין ממש, רשמית, אחד מחמשת הבניינים הכי מכוערים בארץ. לא ראו לי. פשוט כי זה קיר שחוסם, ממש קיר שחוסם את הים. נבנה ב-49, אז כמשהו מאוד מהפכני וחדיש. מהפכני גם בקטע של מישהו מאנשי האצ"ל שהצליח לשכנע את הסוציאליסטים להקים מפעל קפיטליסטי כדי לספק לחם לעם. איזה מפעל אתה מדבר?
דגון, ממגורות דגון. הוא עדיין פעיל? כן, כן, כמובן. כמובן, מעל 80%, מעל 80% מכל התבואה מגיעה לעובר דרך הבניין הזה. אם אתה מוריד את הבניין הזה, חברים, כל המדינה עוברת לדיאטת גלוטן. לדיאטה נטולת גלוטן. אבל התחלתי לספר את זה כי אחת הבעיות של חיפה כעיר זה חמי שוכר על העולם, אבל אפשר להפעה, אוקיי? זה דוגמך, פשיר שעושה פגישה לעיר. אבל לפעמים אני משהו גדול שהוא שעושה לפני שנים מחלקים לטבעים. הפרויקט נקרא חיפה ברצונה. מה הרעיון? במבנה והצורה שלה, עיר נמל ליד הר, הייתה שם גישה לים, והם פשוט פתחו גישה לים, והראינו שפה תהיה טיילת ענקית, שהחניון אפר, כל מי שחנה בחניון אפר שהמלצנו עליו, החניון אפר יהפוך להיות חלק מהטיילת, רק תשעה מתחת לפני הקרקע. סוף באמת תגיע לרמה של ברצלונה מבחינה תיירותית, כי בגדול כרגע חוץ מהגנים הבאים אין פה ממומש. אז חברים, הבאתי אתכם לכאן לא רק בגלל בריזה, שזה מאוד נחמד, אלא נעצור כאן בצל. הבניין שמולנו, מה שאתם רואים, יפו 102, כן? מסכי דין. זה היה, חברים, בית משפחת שטרובה. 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 משפחה עמידה מאוד. שהבניין זה לא רק הבניין הזה, אלא קומפלקס שלם מאחור. קומפלקס של בניינים. חברים, אפשר פשוט להסתכל על הבניין שמולנו. משרד עורכי דין. אז הקומפלקס בניינים הזה היה לא רק ביתה של משפחת שטרוב, אלא גם היה בית חרושת לסבון. חברים, פעם בשבוע הייתה מגיעה לפה שיירה של גמלים, פורקים כמה טונות של זיתים, ובית החרושת המודרני הזה היה מייצר מהזיתים סבון מארץ הקודש, מארץ זבת חלב ודבש שעשוי מזיתים מארץ הקודש. לא מכרו אותו פה בארץ הקודש, חברים, כמו שהיום אנחנו מוכרים עגבניות שרי ופלפלים בהולנד וכולי, שאר מדינות אירופה. סבון הזה נשלח לייצוא בארצות הברית. אוליפנט, שעוד מעט נפגוש אותו, שהיה גם כתב של הניו יורק טיימס, פרסם כתבה באיזה חנויות אפשר להשיג סבון מארץ הקודש. זאת הייתה ממש הגאווה של אנשי המושבה. והסמל להצלחה שלהם, שהם באמת מצליחים לייצר פה תעשייה משגשגת. הבניין הבא, חברים, הבניין הבא זה שנמצא ביפו 104. אנחנו קצת קופצים לסוף של הטמפלר, כי אם התחלנו לפני 150 שנה כשרק הגיעו, עכשיו אני קופץ כמעט 70. אנחנו כבר בדור השני והשלישי. בגרמניה, סוף שנות ה-20, תחילת שנות ה-30 של המאה הקודמת, עולה המפלגה הנאצית לשלטון, וכאן הדור הראשון היה, הדור הראשון של הטמפלרים היה לא רק מאוד דתי ומאמין, הם היו גם אוונגליסטים, פרוטסטנטים אוונגליסטים, שמאוד האמינו בזה שהגאולה תגיע מזה שכל היהודים יעשו קיבוץ גלויות, לא רק יהודים, לאו דווקא יהיו נוצרים, אבל להביא את כל היהודים לארץ ישראל, זה יביא את הגאולה. זה יזרז את בוא, את ביאת המשיח. גם הם יתנצרו, אני הבנתי. לאו דווקא, לאו דווקא. תמיד טוב, זה בונוס, זה בונוס. אוקיי, אבל לא הייתה מטרת על. אוקיי, גם היום האמריקאים האוונגליסטים מאוד תומכים במדינת ישראל, לא במטרה לנצר אותנו, אלא כי הם חושבים שברגע שכל היהודים יהיו פה, אז יגיע ארמגדון ומשם הגאולה, אוקיי? אבל לאו דווקא לנצר. אז הדור הראשון היה מאוד פרו-ציוני. הדורות הבאים נהיו מאוד לאומיים, אוקיי? לאומיים עד לאומנות. כאן גרה משפחת רוף, ראש המשפחה קארל רוף,
רוף. אז קארל רוף, חברים, הקים את המפלגה הנאצית בישראל, עמד בראשה במשך שנים רבות, ברחוב הראשי של המושבה הגרמנית במשך שנתיים היו כל הזמן תהלוכות בגאווה של עם דגלים נאצים. אוקיי, קשה לדמיין את זה אפילו, כן? אבל כאן ברחוב הראשי של חיפה, או לפחות הרחוב הראשי דאז, הם רצו שיהודים יבואו הנה בשביל... עוד פעם, זה אנחנו מדברים? קפצתי 60-70 שנה קדימה. אוקיי? גם עוד פעם, לא כל הטמפלרים, שליש, מעל לשליש מהטמפלרים הצטרפו רשמית למפלגה הנאצית והיו נאצים גאים. השתי שליש האחרים, שנייה רגע, היו פחות בקטע כי אמרו, תשמעו, זה יפגע לנו בכיס, היהודים יעשו עלינו חרם, וכך אכן היה. כן, את השאלה. 1868, ומה העלייה הראשונה שלהם? 1868, הגיעו הטמפלרים הראשונים לארץ. זה 150 שנה בדיוק. אז חברים, קארל רוף, שחבריו אמרו עליו שהוא לא היה 100% נאצי, הוא היה 150% נאצי. אוקיי? ככה תיארו אותו. עד כדי כך. זה סותר את הרעיונות הראשונים שלהם. כן, כן. ולכן היו גם ויכוחים פנימיים של מצד אחד לאומיות. ובאיזה שנה האנגלים התחילו לגרש אותם? אז ככה, אז... זה היה בשנות ה-30, אוקיי? אה, 30? שנות ה-30, אוקיי? אבל, מהרגע שהתחילה מלחמת העולם השנייה, קודם כל הרבה מהם התגייסו לצבא הגרמני. התגייסו לצבא הנאצי. אבל הם המשיכו לתלות דגלים נאצים מעל הבניינים פה. אוקיי? פה מעל הבניין היה תלוי דגלי נאצים. חלק מהצעירים מפה יצאו לגרמניה להתגייס? כן, כן. חלק גדול, אוקיי? חלק גדול, עשו את זה בגאווה. מה היה אחוז האוכלוסייה? של העלייה של הנאצים, תעלה עם בסדר צריך להגיד אותו שליש, בסדר? שליש, כן. מה היה אחוז האוכלוסייה היהודית, אוכלוסייה ערבית, באותו זמן? לא שמעים את השאלה. אוקיי, אז סליחה, אוקיי. תודה על ההערה. אז השאלה הייתה, מה היו אחוזי האוכלוסייה, אוקיי? יהודית, ערבית וערבית. להגיד לך מספרים מדויקים, אני לא יודע. אני כן יודע שהטמפלרים בתקופת מלחמת העולם השנייה, רגע לפני שהתחילו בגירוש, היו פחות מ-2,000 איש. פחות מ-2,000 איש. אה? גם בתל אביב. ספציפית בחיפה. כן? כן, כן, אני דיברתי על כל הארץ, אוקיי? פשוט פה תמיד הייתה המושבה הכי גדולה, הכי משמעותית, אבל פחות מ-1,000 איש לצורך העניין כאן בחיפה. לגבי אוכלוסייה יהודית, בערך, אוקיי? בערך, אם אנחנו מדברים על... 1940-45, בערך 150 אלף, סליחה. יהיה מחר בסיור, זהו, אל תיקח אותו. כן. זה הסיור של מחר. 50% מהאוכלוסייה של חיפה הייתה יהודית, כמעט 30 מוסלמית, 15 נוצרית ועוד 5% כל היתר. אוקיי, אני לא זוכר מספרים מדויקים. אתה מדבר על שליש נאצים, אתה מדבר על חיפה או כלל האוכלוסייה הטמפלרים? מתוך כל הטמפלרים בארץ, אבל עוד פעם, פה הסניף הכי חזק. הרבה תודות לקארל רוף שגר כאן. בסדר? באיזשהו שלב לבריטים נמאס מזה שפה מתחת לאף עושים להם הפגנות תמיכה בנאצים, בזמן שהנאצים מפציצים את לונדון. מה עשו הבריטים? ריכזו אותם במחנה ריכוז. אוקיי? ממש ככה, ריכזו אותם במחנה ריכוז. באוסטרליה. כן, כן. עכשיו, בהתחלה במחנה ריכוז בגליל. באחת מהקולוניות, באלוני אבא, ולדהיים, ומשם באמת גירשו אותם את רובם לאוסטרליה. ולדהיים ובית לחם הגלילית, שם היה מחנה. בית לחם הגלילית, כן. אז כפי שאמרתי, רובם גורשו לאוסטרליה, הרבה מהם המשיכו לשמר קשר רגשי, אוקיי? תחשבו ש 100 שנה כמעט חיו פה... האבא שלהם וסבא שלהם ואף סבא שלהם היו מאוד קשורים לארץ, כאמור לא כולם היו נאצים, גם אלה שכן עדיין היו מאוד מאוד קשורים לקולוניות שלהם, באמת האמינו פה בהקמת חברת מופת שאומנם כן תרמה, אבל הסיום היה מופת מסוג אחר. כאשר ברגע שהם גורשו, כל הבתים עברו לידיים של הבריטים, כאשר הבריטים גורשו הכל עבר לידיים של האפוטרופוס של מדינת ישראל. יש דבר כזה, אפוטרופוס לנכסי אויב.
על הרכוש? כן, על כל הרכוש, כל הבתים. ויתרו על הבתים האלו? אף אחד לא ויתר. של השילומים? אני בא להגיד את המשפט הזה. אני בא להגיד את המשפט הזה, תודה רבה. אז חברים, כמה שנים אחר כך, ממשלת ישראל עושה מסע ומתן אל מול ממשלת גרמניה על הסכם השילומים. במסגרתו הגרמנים אומרים, אנחנו הולכים לפצות אתכם מה שאנחנו יכולים על 6 מיליון שעבדו. אני לא יודע איך אפשר לדבר על פיצוי כספי על 6 מיליון שעבדו, אבל אצל גרמנים חייבים, חייב להיות סדר. בסוף החשבון הם כתבו, אבל אנחנו רוצים מהפיצוי על 6 מיליון החזר פר בית. אוקיי? הם הגישו רשימת נכסים בכל המושבות הגרמניות בארץ, פיצוי פר בית, ואכן ירד מהחשבון הסופי פיצוי לאותן משפחות. פשוט הזוי, אבל חברים, ככה עובד הראש הגרמני. למה מדינת ישראל לא עשתה חישוב כמה הרכוש היהודי השאיר? כי הגרמנים לא חשבו על זה. כן, כי החשבון הוא חד צדדי. שאלה טובה, כן, השאלה הייתה למה אנחנו לא דרשנו פיצוי על כל הרכסים שם. אין לזה תשובה טובה, כן? יש סברה שאומרת שעשו החלפות עם הטמפלרים עם רכבת קסנר, ולא ראיתי לה סימוכים חזקים. היה ניסיון, למיטב ידיעתי הוא לא צלח. השאלה הייתה, חברים, הרכבת של קסנר בהונגריה, היה ניסיון... היו מגעים של ניסיונות של הציונים לעשות החלפה של טמפלרים שהיו שבויים כנגד יהודים בהונגריה. עד כמה שאני יודע, הניסיון הזה לא צלח. כן, כן, כמובן. היו שני החלפות של טמפלרים מהארץ. לא שומעים. היו שתי החלפות של גרמנים טמפלרים שהיו כאן בארץ תמורת יהודים שעזבו את הארץ ונסעו לפני מלחמת העולם השנייה לאירופה בכל מיני מטרות, אם זה שליחות על ידי כל מיני מוסדות, אם זה ביקור קרובים כאלה ואחרים, ומכיוון שחלקם בוקרו על ידי הבריטים, הפנייה הייתה אל הבריטים, ובעצם הבריטים והגרמנים יזמו סוג של החלפה בין כאלה שעזבו את הארץ לפני כן והגיעו לאירופה תמורתם לקבל את הטמפלרים. הבעיה הייתה שאלה שנסעו למשל ופגשו את בני משפחותיהם שם יכלו לחזור לבד בלי להחזיר את בני המשפחות, ורבים מהם היו בדילמה בלתי ניתנת לתיאור בכלל, איך אני עוזב אחרי שאני נמצא שם יודע מה קורה, איך אני יכול לחזור חזרה לארץ. זה בעצם היו שתי החלפות, וההחלפות האלה דרך אגב היו באמצעות מה שאנחנו קוראים רכבת העמק, כלומר הם הגיעו דרך רכבת העמק לתחנה באפולה, כמובן דרך הרכבת החיג'אזית שנסעה מדמשק לכיוון דרה, מדרה לכיוון אפולה, ורק כאשר בעצם היהודים האלה מגיעים לארץ, נודע בארץ לראשונה על מה קורה באירופה מבחינת ההשמדה, וזה עד כמו שאני זוכרת ב-1940. אז נעשו שתי החלפות כאלה? אז תודה רבה, החכמתי. איריס, תודה רבה. טוב, אנחנו נעבור לנושא הבא, חברים. הבית הבא, היום הוא צבוע בלבן, אז הוא קצת איבד מהאופי הטמפלרי שלו, אבל אפשר לראות שזה כן היה בית מאוד מרשים, והוא גם היה שייך לאחד מעשירי המושבה, פריץ אונגר. פריץ אונגר לא רק היה עשיר באופן כללי, הוא גם היה בעלים של שטח עצום, מה שאנחנו קוראים לו היום מטעם. אוקיי? בערך 3,000, אם אני לא טועה, משהו כמו 3,000 דונם, כל אזור מטעם. אזור עצום. תסביר מי שלא חיפאי מה זה. מטעם, חברים, כשאתם מגיעים לחיפה מדרום, אתם רואים את כל המשרדים של אינטל, מייקרוסופט, גוגל וכולי. כל האזור תעשייה הענק הזה, אזור של תעשיות עתירות מדע, נקרא אצלנו כאן בחיפה מטעם. מרכז תעשיות מדע. פעם זה היה כל מטעים? אז פעם זה היה מטעים, שם פרינץ אונגר גידל כל דבר מחיטה ועד אבטיחים, אוקיי? טוב, זה מי.
לא, זה לא כפר זמיר. זה לא כפר זמיר, זה משהו סיפור אחר. זה היה מפעל מטאטאו. זו התעשייה הדרומי של חיפה. זה אזור של חישולי כרמל. זה היה שם מפעל. בדיוק, זה אזור חישולי כרמל. זה היה מפעל מטאטאו, לא? היה מפעל מטאטאו. לא, זה לא חישולי כרמל. בקיצור, חברים, פריץ אונגר, בעל שטחים עצומים, היה מגדל שם כל מה שגידל. בבוקר היה קם, הולך לשדות, מטפל במה שצריך, בערב חוזר לישון. רק מה, חברים, סמוך לשם נמצא כפר, הכפר טירה. וערבי הכפר, להם היה תחביב, לצאת בלילות, כשפריץ אונגר חוזר הביתה, לבוא ולעשות טרור חקלאי, חברים. טרור חקלאי. אז, כן, פריץ אונגר. אז חברים, היה לנו פה סיפור שי דרומי. מה הקטע? פריץ אונגר הבין שמהשוטרים העות'מאנים הטורקים לא תבוא הישועה. הוא החליט להישאר, במקום לחזור כל יום הביתה, להישאר לישון שם, ובלילה גם לעשות מערב, לראות מי הפורעים הערבים שמגיעים לשם כל פעם. ובאמת, בערב מגיע הגנב, הוא יורה בו, הגנב נפצע, ובסופו של דבר נפטר מפצעיו. איפה היה בגד? פורצת מאומת עולם. ערבים דורשים צדק, אוקיי? צדק, אוקיי? למחרת מתחיל משפט, אוקיי? חקירה, משפט, מגיע תקשורת, מגיעים הקונסול הגרמני. שתיים, שלושה כתבים שהיו בארץ. זה היה הדבר הכי... כן, גרמנים ואמריקאים. לצורך העניין, סתם לדוגמה, לורנס אוליפנט, אוקיי, הוא היה כתב של ניו יורק טיימס בארץ, אוקיי? לצורך העניין. זה היה בתקופת הבריטים או הטורקים? זה הטורקים עדיין, 1910 הסיפור הזה. 1910. אז פריץ אונגר עומד למשפט, עומדים קבוצה של שוטרים טורקים עות'מאנים, עומד הקונסול הגרמני, עוד מכובדים. חברים, באמצע המשפט מגיע קבוצה של פורעים ערבים, אל מול כל האנשים האלה, ועושים בו לינץ', מכים אותו למוות. את פריץ אונגר. איך השוטרים נתנו? קודם כל, כשמגיע המון, לא תמיד יש לך מה לעשות, אוקיי? השאלה אם גם היה להם רצון, זו שאלה יותר מסובכת. הטורקים, לאורך כל תקופת שלטונם, היה להם שני אינטרסים. א', זה בקשיש, ושתיים, שיהיה שקט תעשייתי. תעזבו אותנו בשקט, לא רוצים צרות. בשלב הזה הגרמנים מזדעזעים עד עמקי נשמתם. חברים, 50 שנה הגרמנים יושבים פה, לא הגרמני אחד שנרצח. הם לא הבינו מה זה המזרח התיכון. כן, זה פעם ראשונה. תשמעי, גנבות היו כל הזמן היה טרור חקלאי כזה או אחר. זה פעם ראשונה שגרמני נרצח, ועוד בצורה כל כך אכזרית, באמצע משפט, חקירה משטרתית עם שוטרים שעומדים ליד. הזעזוע היה עצום. הגרמנים דרשו משפט צדק כנגד הפורעים הערבים. זה לא הגיע בקלות. תפסו אותם? כן, כי אתה רואה, ראו, אוקיי, ידעו מי זה, ראו מי זה. הגרמנים, כדי באמת להשיג משפט צדק, כדי לתת מוטיבציה לעות'מאנים לעשות מה שצריך, פנו לממשלת גרמניה, ספציפית לממשלת וירטנברג, שזו המדינה בגרמניה ממנה הם הגיעו. לא, הם אמרו, אנחנו דורשים צדק. ממשלת גרמניה, חברים, שלחה לפה ספינת מלחמה לחוף מול חיפה, להגיד, או שאתם עושים משפט צדק, או שאנחנו מפציצים את כל המוסדות העות'מאנים על זה שאתם לא עושים צדק. טוב מאוד. הטורקים הבינו את הרמז טוב מאוד, מיד עשו משפט, 15 איש נשפטו, כמה מהם נשפטו לתלייה, חלק לתקופות מאסר ארוכות, הספינה חזרה לה, ואז העות'מאנים ביטלו את המשפטים ושחררו את כל 15 הפורעים לדרכם. כן, ממש דלת מסתובבת. הגרמנים עוד פעם זעמו, התחדש המשפט לחלק מהפורעים, שוב פעם אחד קיבל עונש תלייה, כמה בודדים קיבלו עונשי מאסר, זמן קצר אחרי המשפט שוב פעם בוטל ושחררו את כולם. אלמנתו של פריץ אונגר אחרי הסיפור הזה התייאשה,
ואמרה, אני לא יכולה להמשיך לחיות פה, הבית הזה מזכיר לי אותו יותר מדי, ואת כל הסיפור הטרגי הזה, היא לא עזבה את ישראל, היא עברה לאלוני אבא. המשפט התרחש בחיפה? המשפט התרחש בחיפה, כן. מה היא עשתה עם כל הדונמים? המשיכה. אני לא יודע להגיד לך בדיוק. ולמרות, אז זה היה לערבים לאבד אותם. לא יודע לאן זה עבר, למי זה עבר. ולמרות כל זה, הם עדיין תומכים בצד של הערבים גם. אנחנו... יאללה, בואו חברים. בואו... כן, כן. לא בלבד, מילה בלבד מיותר. מה זה? כן, למי שמתעניין, הסיפור מופיע בצורה מפורטת במסגרת הספר של מאיר שלו פונטנלה, רק ששם שם המשפחה הוא לא השם המקורי פריץ אונגר, אלא משהו כמו ויינהארט. אני לא קראתי פשוט את הספר, אבל... זה מההיסטוריה, מספרי ההיסטוריה, ממאמרים. מה האוכלוסייה של הטמפו? האוכלוסייה של הטמפו עם חד מספרים, בהתחלה הם היו 200. 200 איש? לא, סדר גודל של 200. בסיאם, לפני מלחמת העולם הראשונה, הגיעו לבין 1,500 ל-2,000 איש. אוכלוסייה מזערית שהשפעתה על ארץ ישראל פשוט עצומה. זה כולל את המספרים בירושלים? כן. יש קהילה טמפלרית באוסטרליה עד ימינו. יושבת, מגיעים לביקורים בבתים שלהם. חלקם שומרים על קשרים ידידותיים עם המשפחות היהודיות / ערביות שגרות בבתיהם היום. יש פה, השאלה הייתה למי שייכים כל הבתים הטמפלרים מסביבנו. קודם כל אתם יכולים לראות, הקניון הזה, אם מישהו חייב דחוף שירותים חברים, אפשר לרוץ לשם לפיפי, אבל הקניון הזה, זה היה ניסיון די משעשע. כן לבנות משהו, מין מפלצת מודרנית של קניון, אבל לשמר סוג של סטייל טמפלרי. אני לא יודע כמה זה הצליח, אוקיי? שתי הבתים בחזית, אוקיי? מה זה סטייל טמפלרי? אתה מוכן? אנחנו תכף... אנחנו נדבר אותם, עוד מעט על האדריכלות. זה 150 שנה. כן, אז התחלתי לומר למי שהכי מתאים. יש בתים שעדיין מוזנחים ואלוהים יודע למי שייכים. כן, אז חלק מהבתים בבעלות פרטית, ממש אנשים שגרים בהם. הרוב הפך להיות למבנה עסקים. למזלנו, עיריית חיפה, אפשר להגיד ברגע האחרון, החליטה שכל הבתים במושבה חייבים להיות בתים לשימור. ואתה לא יכול סתם ככה להרוס בית ולעשות איתו מה שאתה רוצה, אז מאלה שנשארו, חייב להישמר בצורה כזו או אחרת. לכן אולי גם לא, הבעלים לא ססים לשפץ את המקום. בעניין הזה עבר כמה עשרות ידיים לאורך השנים, כן? אבל כנראה אף אחד לא רוצה להשקיע את מה שצריך להשקיע בשביל להפוך את זה שוב פעם למה ש...
רק אנחנו מדברים על הטמפלר, ושכחתי לשים את הכובע הגרמני שלי. כובע טמפלר. כן. אז חברים, כאן התגורר אחד הכי חשובים בקרב הטמפלרים, יעקב שובר, תת, אוקיי, הוא... עם את השנה. במקרה הייתה לו גם אזרחות אמריקאית, אז גם הולך להיות הקונסול האמריקאי. אז הבית הזה היה הקונסוליה האמריקאית במשך בערך 70 שנה. אוקיי? היום הגיע טראמפ והעביר את זה לירושלים, אבל... אבל בכל זאת הייתה הקונסוליה האמריקאית, אבל עוד יותר ממה שמעניין אותנו יעקב שומאכר, מעניין אותנו הבן שלו, גוטליב שומאכר, שהלך בעקבות אביו והתעלה על אביו. וכשאנחנו מדברים על התרומה העצומה של הטמפלרים בארץ, הרבה מאוד תודות למשפחה הזאת. אז כמה מהדברים שהם מעורבים בהם. חוץ מזה שהם הקונסולים של ארצות הברית בארץ. גוטליב שומאכר מתכנן את הבניינים הבאים. יקב כרמל בראשון לציון. אוקיי? נבנה על ידו. האכסניה הנוצרית בנצרת. המוסקוביה, מי שמכיר, אוקיי, שעוד הצאר הרוסי הזמין בשביל כל הצליינים הרוסים. נכון, זה מול המשטרה. זה סגור בכלל. אבל הבניין הזה היה במשך כמה שנים עבור צליינים רוסים בנצרת, עד שעלה הקומוניזם, דת הפכה להיות אופיום להמונים ודבר אסור. והפסיק גל הצליינים מרוסיה לארץ, וכמה שנים אחר כך קמה למדינת ישראל. ישראל הייתה צריכה בניינים, רוסיה הייתה צריכה כסף, כי מה לעשות, בקומוניזם אין הרבה כסף. הפתרון היה עסקת התפוזים, אוקיי? ישראל רכשה מלא בניינים, אחד מאותם בניינים היה בניין האכסניה הנוצרית המוסקוביה בנצרת, עוד בניין בית החולים בצפת של המיסיון. היום זה מכללת צפת, אוקיי? שכל המורי דרך שם עוצרים עם האוטובוס ומתחילים את הטיול משם. עוד כמה דברים. חברים, אוליפנט ביחד עם שומאכר היו מהמתכננים של ומהמהנדסים של הרכבת החיג'אזית, אוקיי? העות'מאנים השתכנעו שאולי זה רעיון טוב, כן, לעשות משהו באזור, להקים קו רכבת שיאפשר לכל המוסלמים בכל רחבי האימפריה העות'מאנית לעשות את החאג' בצורה נוחה, לא על גמלים דרך המדבר, אלא ברכבת עד מכה ומדינה. עד מכה הרכבת לא הספיקה להגיע, אבל לעבור כאן היא הספיקה, כשהחלק שלה בארץ ישראל זה מה שאנחנו קוראים לו רכבת העמק. הוא השתתף בתכנון והבנייה של הדבר הזה. והגיע גם למצרים. קו אחר. חיג'אזית בגלל החאג'. למרות שזה לא הספיק לעשות את החאג', אבל... זאת הייתה הכוונה. למה זה הגיע לדמשק? אז למה זה הגיע לדמשק? מה זה? למה הרכבת הגיעה? הרכבת החיג'אזית תפקידה היה להגיע מטורקיה דרך דמשק, דרומה דרך אמן, ולכיוון ערב הסעודית מכה ומדינה. בדרך היו עוד... שלוחות. שהשלוחה הרלוונטית לנו זה רכבת העמק. אוקיי? שנסעה מחיפה... כן. מחיפה דרך בית יהושע, דרך עמק ישראל. נכון, כפר יהושע. טעות נפוצה, כן. בסדר. עוד משהו מעניין. חברים, לקראת סוף המאה ה-19, מגיע לביקור לארץ המנהיג הכי חשוב בעולם דאז. קייזר וילהלם השני. רק נראה תמונה למי שפחות מכיר. זהו קייזר וילהלם השני, אוקיי? חברים, זה המנהיג הכי חשוב בעולם דאז, אוקיי? הכי משפיע. הוא מגיע לביקור. בגדול הוא נסע לכיוון ירושלים לחנוך שם כנסייה חדשה, כנסיית הגואל, אבל הוא מחליט לעבור דרך חיפה. חברים, חיפה, סוף המאה ה-19,
אין פה כלום, זה כפרון קטן, אבל במקרה יש פה גם מושבה גרמנית. הוא מחליט לתת כבוד לתושבי גרמניה, לבקר אותם כאן. רק מה, אז חברים, עוד אין נמל. אין נמל בחיפה. במזלנו יש לנו מהנדס. המהנדס בנה בסוף הרחוב פה, בקצה הרחוב, מזח. עכשיו, לא הרבה יודעים, אבל מיודענו קייזר וילהלם, הייתה לו איזו נחות קלה ביד, הוא לא יכול היה להשתמש באחת מהידיים, לכן היה צריך לתכנן מזח שהוא יוכל לרדת בניחותה מהספינה עם יד אחת בלבד. אוקיי? מזח מהסוג שלא לא, לא הכרנו בימים ההם. אז זה סיפורו של שום אחר. והדבר האחרון חברים שאני רוצה לספר עליו, הוא גם היה בארכיאולוגים הראשונים בארץ. אם אפשר לקרוא לזה ארכיאולוגיה, היום אנחנו קוראים לזה שוד עתיקות או ונדליזם ארכיאולוגי, אבל אז זה היה נקרא ארכיאולוגיה, והוא חפר חברים במגידו, מהחופרים הראשונים של מגידו, רק שמה שהוא עשה שם, היום אנחנו חופרים בשכבות, אוקיי? לאט לאט, שכבה שכבה, חושפים שכבה אחר שכבה. אז הוא פשוט חתך חתיכה של עוגה, והתחיל לחפור, לנבור בפנים כדי למצוא שם כל מיני דברים עתיקים. במקרה גם מצא חותם של ירובעם. לא ירובעם השני, אלא... לא ירובעם בן נבט, אלא ירובעם השני. אוקיי? אבל מצא כמה אוצרות, אוקיי? אז זה סיפורו של שומאכר. ועוד דבר שהיה לו, היה לו פה בחצר שעון חול. סליחה, לא שעון חול, שעון שמש. ממול זה היה בית ספר, אוקיי? אצל הגרמני חייב להיות סדר, חברים. צריך לדעת מתי שעת צהריים, מתי כל החקלאים יכולים לצאת להפסקה, להפסקת צהריים. למעלה היה עולה המורה, מר לנגה, מסתכל על שעון השמש כאן בבית, רואה מתי בדיוק צהריים, ומצלצל בפעמון שאתם רואים למעלה, כדי לסמן לכל הגרמנים, בדיוק צהריים, עכשיו יש לכם בדיוק איקס זמן. כן, בדיוק. אפשר גם שלאפשטונדה, כן, שנץ. שנץ. בואו נתקדם לבניין הבא. נכון, נכון. אנחנו נבטיח שאני אסביר הכל. איפה זה באליפנט? איפה זה בית אוליפנט? איפה... בקיצור, לטמפלרים באיזה שלב נמאס מהצקות של התיירים, שמו שלט House Oliphant, אל תציקו לנו יותר, רואים את השלט? תלכו לשם. ככה אנחנו יודעים היום, היום חברים, עצוב פשוט לראות איך נראה הבניין ואנחנו... למי הוא שייך? אני לא יודע להגיד לך למי הוא שייך בדיוק, כי הוא החליף... אוקיי. אז הנה איריס יודעת למי הבית שייך, הוא שייך בבעלות פרטית לבית האבות שנמצא מימין, בית מינסטור. אז חברים, מי היה אוליפנט? אוליפנט, דמות מרתקת. לפי השם לורנס אוליפנט, אתם יכולים לשמוע שהוא לא ממש גרמני. חברים, הבחור נולד בדרום אפריקה, הוא ממוצא סקוטי, למד משפטים באנגליה. אבל אז, אחרי הלימודים, מה הצעירים שלנו עושים אחרי הצבא? עושים דרום אמריקה. עושים למזרח דרום אמריקה, לחפש את עצמו.
הוא נסע למזרח, חברים. הגיע טיבט, ליווה את הדלאי למה במשך חודשיים במסעות, בתקופה שמערבים לא הייתה להם בכלל גישה למזרח. הוא כתב על זה ספר, מסעותיים הדלאי למה. זה קנה את עולמו, התפרסם, אחר כך נבחר לבית הלורדים הבריטי, אבל עדיין לא מצא את עצמו. לא מצא את עצמו. בדרך חברים, אני מבקש, מי שמכיר את הסיפור, לא לסלח את זה, בסדר? בר שיחה. אה? בר שיחה. אז לורנס אוליפנט, באיזשהו שלב, היה נראה לו שחייו לא הולכים לשום מקום, אבל אז הוא פגש את מה? מאחורי כל אדם דגול וגדול, מה יש? עוד יותר גדולה. אישה עוד יותר גדולה. אז חברים, תכירו את אליס אוליפנט, אוקיי? אליס אוליפנט. נפגשו, התאהבו, התחתנו, הצטרפו לכת הזויה. כת הזויה, נסעו עם הכת הזאת לארצות הברית. לקח להם זמן להשתחרר מהכת הזאת, והשלב הבא בחיים היה... הוא עוד פעם, הוא חיפש את עצמו כנוצרי מאמין, שמע על הרעיונות של הטמפלרים, אמר וואלה, מתאים לי בול. גם אני חושב שהגאולה קרובה, ושצריך לבנות חברת מופת כאן בארץ ישראל. מגיע לכאן, מצטרף לטמפלרים, הוא ואשתו ממש מתארים בחברה, אבל לא רק של הטמפלרים, של כל ארץ ישראל. הוא מלבד היותו דיפלומט, וכתב עיתון של הניו יורק טיימס בארץ הקודש, והוא היה גם עסקן ציוני, חברים. הוא עזר להקים את זיכרון יעקב לפני הגעת הברון. הוא זה שסייע גם בבקשיש מול הטורקים, גם בכסף, ממש תרם מכספו לקניית אדמות זמרים שהפכו להיות זיכרון יעקב. עזר בכל מה שהוא יכל היה לתושבי זיכרון, מתוך אמונה דתית עמוקה שהציונות היא הפתרון לגאולה, אוקיי? לגאולה נוצרית. הקטע של המשפחה או של... שלו אישי. קצת ממנו ולא מעט מאשתו שהייתה עשירה. אוקיי? זה לא נקרא מצפה אוליפנט. יש בית אוליפנט בדליית אל כרמל. לא, אני לא יודעת על המצפור. שאי אפשר לראות את ה... אני לא מכיר מצפור בשם אוליפנט, אולי המורים האחרים. מה עוד רציתי? דרך אגב, מאחר והיה להם ממש חם בימים מסוימים, ובריטים, סקוטים קשה להם להתמודד עם החום, אז זה היה הבית חורף שלהם. בקיץ הם היו מתגוררים בהתחלה באוהל באוספיה, ועד שסיימו לבנות את הבית שלהם בדליית אל כרמל, היום זה בית יד לבנים של הדרוזים. גם כן בית מאוד יפה ומפואר. בקיצור חברים, הזוג הזה חי לו פה באושר, אבל נפתלי, סליחה, אבל לורנס אוליפנט כאיש חשוב, הוא היה צריך גם מישהו שיעזור לו, יתרגם לו כל מיני כתבים, כי הוא לא ידע ממש עברית ועוד שפות, ילווה אותו לכל הפגישות, ירשום, אז הוא היה צריך מזכיר. אז הוא שכר לו בחור יהודי צעיר בשם נפתלי, שהוא הביא עוד מאירופה, חברים, לא להרוס לאחרים. זהו נפתלי, חברים, הזוג התגורר פה, אוקיי, הזוג הנשוי כאן, נפתלי בקומה השנייה, בעליית הגג. חיו הם יחדיו, סוג של באושר ואושר. אז, וחברים, למי שעוד לא יודע ולא ניחש, איזשהו רומן קטן ומפתיע התפתח בין השניים האלו. בין אליס היפהפייה ונפתלי שלנו. אז הרשו לי להקריא לכם כמה מילים על הרומן הזה. שנייה. מה זה? שנייה, לא שומע. תנו לי לספר את הסיפור. אני מגיע לשם. טוב,
אז חברים, לכאורה לא היה ביניהם שום דבר. הוא היה יהודי, היא הייתה נוצריה. הוא היה עני, היא הייתה ענייה, ממש. הוא לא היה בחור מאוד יפה, מה לעשות, אף יהודי נשרי. היא הייתה יפהפייה, חברים, ממש יפהפייה, אהובה על ידי כולם מסביב. זה לא רומני גם. הוא היה רווק הונגרי יותר מדויק. הוא היה רווק, היא הייתה אישה נשואה. הוא לא היו לו שום נימוסים, הוא היה לכל הישראלים. היא ניסה למר אותו את אורחות הנימוס הבריטי. הוא ניסה לבלות כל רגע לידה. להחזיק מטריית שמש מעל ראשה. הוא לימד אותה פסנתר או עברית? הוא לימד את העברית. גם את אוליפנט, אבל אוליפנט כל הזמן נעלם לפגישות, ובפועל הוא זה שלימד אותה עברית. אז החזיק מטריית שמש מעל ראשה בימים חמים. מי החזיק לי פה מטריית שמש? חם לי, חברים. לא. כתב לה עשרות שירי אהבה. אחד מהשירים שנכתבו בהשראתה, חברים, זה השיר הבא. כולכם מכירים היטב. אנחנו רק הטלפון שלי יעבוד. איפה השיר לנו? מגינים? מגינים פינת שדורות הגדולה. אז חברים, השיר הבא, אתם מכירים כולכם טוב מאוד, נכתב על ידי הבחור הצעיר הזה נפתלי, שהתגורר כאן בבית הזה. הוא נכתב בהשראתה, הוא אמר, כל השם שכתבתי כל השיר הזה נכתבו בהשראתה, הוא היה מאוהב בה 12 שנים, 12 שנים ברציפות. אז הסוף היה קצת יותר טרגי, חברים. הוא לקח לו הרבה זמן לשכנע אותה באהבתו, וזה ש... אבל בסוף היא השתכנעה, הסכימה לעזוב את בעלה, לעבור לגור איתו. לא עבדה תקוותנו. אה? לא עבדה תקוותנו. היא הסכימה לעזוב את בעלה. כן. היא הסכימה לעזוב את בעלה. תראה בבקשה את התמונה של ה... זה לא רק, לא רק העניין של הגיל והתרגיל, חברים, הם גם כשהם התחתנו, הוא כבר היה חולה באגבת או משהו כזה. הם מעולם, אוקיי, הם היו זוג נשוי, הם מעולם לא קיימו יחסי מין. מעולם. הייתה לו מחלת מין שאסור. היא ידעה שהוא חולה במחלת מין שהם התחתנו. אבל הם האמינו שהם מצאו את הנפש התאומה, יחסי מין זה קשקוש, זה שטויות, לא חשוב. אנשים לא הבינו מה החיים שלהם. זה לא נישואים דרך אגב, זה לא נישואים. נכון, נכון. אז חברים, הסוף היה קצת יותר טרגי. כשהיא השתכנעה לבסוף לעזוב את בעלה, לעבור לגור עם נפתלי, הוא כבר בשלב הזה גורש, עבר להיות מורה בראשון לציון. רגע לפני שהיא עזבה את בעלה, היא כבר אמרה לו, אני עוזבת אותך. הגיעה אחותה לביקור. היא לא רוצה שאחותה תגיד להורים שלה בלונדון שהיא עוזבת את בעלה בשביל איזה יהודי שאין לו גרוש על התחת. הם החליטו כדי לא לחתוך, שלא ינדו אותה מהירושה, ינשלו אותה מהירושה, לעשות שבוע חופשה עם אחותה כאילו הכל בסדר. ולהמשיך לקבל את המשלוחי כסף מלונדון. במהלך החופשה בטבריה, היא ובעלה חלו בקדחת, הוא בקושי שרד, שבועיים נפל למשכב, היא לא שרדה ונפטרה. מסע הלוויה שלה נמשך, חברים, מדליית אל כרמל לבית הקברות שנמצא בינינו לבת גלים. Okay? נמצא עוד כמה מאות מטרים בכיוון ההוא, מסע הלוויה של כמה קילומטרים. שבמהלכו... היא התחתנה איתו אחר כך נסעה עם בעלה לנופש? לא. מעולם לא, אהבה מעולם לא מומשה בפועל. לא התחתנו. כן, לא מומשה. אבל היא נסעה עם בעלה לנופש. כן. מומשה, אבל היא לא בינת. אז למה קבעו אותה מחוץ לגדר? מחוץ לגדר?
קברו אותה הרי מחוץ לגדר, אחר כך הם נכון. הגדילו את בית העלמין, אז היא הייתה באמצע. נכון, היא קבורה בנפרד. אבל קברו אותה בפועל מחוץ לגדר. מחוץ למחלקה של הטמבר, אין לי תשובה טובה. את יודעת אולי? אולי בגלל האות הצבאי הבריטי. נכון, אבל לורנס אוליפנט כן קבור. הם לא היו שייכים לטמברים, הם בסך הכל שכרו את הבית, לא היה בית לבית. הם קנו את הבית, וזה בכלל לא הייתה אותה קבוצה, זה פשוט בגלל שפה הייתה אירופה הקטנה באותם ימים, זה המקום שאירופאים חיים, ולא במקום. השאלה הייתה, קודם כל, למי שפספס את השאלה, היכן שנמצא בית הקברות הטמפלרי, יש חלקה של כל הטמפלרים, ואליס אוליפנט קבורה בשולי החלקה, מחוץ לה, מחוץ לגדר. השאלה הייתה למה, ההסבר הכי טוב שאנחנו נוכל לספק, שהיא לא הייתה טמפלרי באמת, הייתה חלק מהשכונה הזאת שהייתה אירופה הקטנה, כל מי שהגיע לארץ מאירופה, זה היה הדבר הכי קרוב לאירופה שיכול היה למצוא. ולכן היא השתכנה בבית הקברות שם, השתכנה. אבל עכשיו מקומה במרכז. כי הרחיבו את הבית העלמין. עכשיו, כן, כן. שם זה כבר בית הקברות של הצבא הבריטי. אבל גם העבירו אחר כך, הרי היו בתי קברות בכל אחת מהמושבות. נכון. ואחרי הקמת המדינה, העבירו את הקברים של הטמפלרים לשני בתי קברות. אחד בירושלים, ליד המושבה הגרמנית, בשוליה, ואחד פה. ולכן העבירו קברים שהגיעו ממקומות אחרים שהם בכלל לא היו קשורים לחיפה, גם מבילהלמה וגם, לא מבילהלמה, גם מוולדהיים וגם מבית לחם הגלילית, ואז בית הקברות. כן, אז למדנו שבית הקברות פה, הטמפלרי גדל, כי העבירו גם קברים מכל המושבות הטמפלריות האחרות לכאן. טוב, חברים, בואו נמשיך. יש לך שיר על אליס פה. אוקיי, זה לא מתאים עכשיו. זה לא מתאים לנו כאן עכשיו. טוב, חברים, כדי לחסוך קצת הליכה, רק אני אסביר מפה, כי אתם כבר יושבים, אנחנו בצל. ממול, חברים, עוד שני בניינים מעניינים. הבניין, אולי הלייזר יעזור, אני לא יודע. לא באמת. לא באמת. בקיצור, ממול, עם שלוש קשתות בכניסה, עדת רק בבר של ימינו, הרופא, ארכה היה בית בו היה לפני קרקות, עם אפילו וטרינר שטיפל בסוסים, עוד לא נשמע כדבר התקופה ההיא. ומה שבין היתר אפשר לראות שם היום, זו רצפת זכוכית, אוקיי? שנעשתה כחלק מהשחזור של המסעדה, שמתחתיה ניתן לראות מרתף יין בין 130 שנה. אבל כשאתם עוברים ליד, פשוט תיכנסו ללובי של המסעדה, רק להציץ על הרצפת זכוכית. רגע, קודם רופא, ואחר כך... תחילה רופא, אחר כך... כן. בחצר של הבית. בחצר של הבית היה וטרינר? הם סיפקו גם שירותי וטרינריה לסוסים, אוקיי? הביאו תרופות, דבר שלא היה כדוגמתו. חברים, הבניין הבא, עליו כתוב ביקור רופא, כן? כן. נכון שהיה... הרומן ש... יש לה רומן, מה שאת דברת על... קרא... זה, הוא השקיע את זה שלוש שנים בתחקיר שלו. נכון, הוא יפה. כתוב יפה ובצורה...